שלום לכולם, ברוכים הבאים לערוץ של אורון. אנחנו נמצאים כאן בפרק נוסף בקמפיין שלנו עם ארמניה. בפרק הזה אנחנו בעצם ממשיכים לתפוח, לגדול, להתחזק בצעדים מאוד מאוד קטנים, אבל זה קורה. אנחנו שולטים כרגע במחוז, כל מחוז ארמניה כמובן, זה המחוז שאיתו התחלנו, וגם קצת בחלק ממחוז סוריה. כאן לא השתנה שום דבר. בצפון, הבסנו את הקווקזים, אנחנו שולטים כרגע בעיר בירה של מחוז קווקוז, שזה מחוז של קווקז. אנחנו שולטים בעיר בירה, יש לנו ממזרח אלינו את ארדהן, עם קווקזי שהוא תחתנו, הם עדיין ברמת השבט, הם לא כל כך מפותחים, וממערבית אלינו יש לנו יוונים. אני רוצה להכניס את היוונים גם שיהיו תחתיי, אני רוצה שהם יהיו to subjugate them, ואני רוצה בעצם לאחד את כל מחוז קווקז תחת שליטתי, לא ישירה לגמרי, אבל עדיין. ואם אני בעצם פותח מלחמה נגד אותם יוונים, אני בעצם פותח מלחמה נגד כל הסיקטים, שהסיקטים מאוד מאוד בעייתים, אבל כן אני רואה שיש להם, וואו, הסיקטים יש להם הרבה מאוד military alliances. לסיקטים יש הרבה מאוד ברברים אחרים שהם איתם, אז צריך להיזהר פה. אבל בכל אופן אני לא אפתח מלחמה עם כל שאר האלייס של הסיקטים, אני אפתח מלחמה רק עם האלייס שלהם. אז אם אני בעצם פותח נגדם עם מלחמה, בוא נראה מה קורה. Declare war. כן, אני סך הכל להביא את הקווקזים איתי להיכנס למלחמה נגדם, ויש מצב שאני אעשה את זה, אבל בואו נחכה לתור הבא, אני רוצה לתפוס אותם בצורה שכשהם לא מוכנים, אז אנחנו נחכה. אוקיי. אז חברים, הפרק הקודם התרכז בעיקר בלבנות ולנהל את הכלכלה. בפרק הזה אנחנו כנראה יוצאים למלחמה נגד היוונים, ואם אנחנו, כפי שכבר אמרתי הרגע, אם אנחנו יוצאים למלחמה נגד היוונים, אנחנו גם נכנסים בעצם למלחמה נגד אותם סיקטים, שזה שבט בעיקרון שהוא מאוד מאוד חזק, יש להם בדרך כלל יחידות מאוד טובות. זה שבט שאפשר לשחק איתו האמת את המשחק. ואני לא בטוח שאנחנו רוצים לעשות את זה. אני לא בטוח שאנחנו רוצים להיכנס למלחמה עם אותם שבטים, אבל אנחנו ארמניה, ואנחנו יכולים להרשות את זה לעצמנו. אני חושב שאם אני אצא למלחמה נגד אותו עם יווני, הפונטוס וגם החבר'ה האלה שהם כבר במלחמה עם אותם סיקטים, יאהבו אותי יותר. הנה, הם רוצים non-aggression pact. I speak of gold, of course. אני חושב שאני אסכים לזה. אני אסכים לנונגרשן פאקט איתם. ובעצם ככה אני די מאבטח לעצמי את היחסים שלי עם היוונים. ואז אני אוכל בעצם לקחת את הצבא הזה פה, ובעצם להתפקד במלחמות שלי בצפון. אז נראה לי שזה מה שאני אעשה. אז בואו נראה. בואו נראה אם אני יכול להתקרב לאותם יוונים. אז ביני לבינכם הכל טוב, ביני לבינם I am here to listen if you speak honestly. הרבה יותר חזק מפונטוס, הרבה יותר חזק. טוב, בוא נראה, האם אני יכול להגיע? אוף, אם אני עכשיו פותח עם מלחמה, אני גם נכנס עם מלחמה איתם, יש להם פה כוח. תראו כמה קלברי יש לאותם חבר'ה האלה. אני עדיין לא יכול להיכנס, זה עדיין לא הרגע. עדיין לא הרגע. מה שאני כן יכול לעשות, אני יכול לעשות ריידינג. וזה הכניס לי כסף, אבל אני לא חושב שזה בכבוד שלי לעשות ריידינג. בוא נחכה בינתיים. מה ייתן לי אוכל? איסטרן מרקט ייתן לי אוכל. וזה מה שאני אעשה. מה עוד אנחנו רוצים לשפר? Attrition loss when besieging. זה יכול להיות סבבה. אבל אני כן רוצה לשפר את היחידות של הקלברי שלי, מאוד מאוד חשוב, אנחנו נעשה את זה. אני יכול לשפר את היצור של המטבעות, זה הכניס לי הרבה יותר כסף. כן סקואלר, כן זה, אבל שמחים מאוד, אז קדימה. זה עולה 9,000 הדבר הזה. פשש, אחלה בית,
אחלה מבנה, מה שנקרא. 10 גולד, זה נותן 40... זה 1400. זה נותן לי 1400, חבר'ה. זה המון המון כסף. אוקיי. אני רוצה לשלוח דיפלומט לפונטוס. אני רוצה לשפר את היחסים שלי איתם. אוקיי, אנחנו ממשיכים. בוא נראה אותם. עכשיו הם מתפתחים ללבל 2. אוקיי. גבלה גם מתפתחת לה. אני רואה כוח מאוד מאוד גדול של פונטוס. אני לא יודע מה הוא עושה שם. אני חושב, אני גם לא חושב שפונטוס במלחמה עם אחד מהם, אבל אם כן, יכול להיות ש... יכול להיות שניכנס לקרב. אני כן רוצה להשתלט על העיר הזאת. אני לא רוצה שיצא מצב כזה שפונטוס לוקחת את העיר, או היוונים האחרים שם. ארמניה צריכה לקחת את המקום הזה. ארמניה שולטת בקווקז. כי הקווקזים יהיו הכי שמחים תחת שליטתם של הארמנים ולא שליטתם של היוונים, אבל הקווקזים עדיין הביץ' של הארמנים. אז זה שרשרת המזון פה. אז בואו נראה. אני חושב אבל שסך הכל לקווקזים הרבה יותר נחמד בזה. אוקיי, אז יש פה Your diplomat has been wounded and had to return empty handed. למה הדיפלומט שלי נפצע? מול פונטוס. אני לא מבין. למה שאני שולח דיפלומטים תמיד יש איתם איזושהי תקלה? לך, תהיה נחמד, תשפר את המערכת יחסים, וזהו. טוב, יש פה כוח של פונטוס, אני לא יודע מה הם עושים, בואו נראה רגע מה קורה. פונטוס במלחמה? כן, פונטוס במלחמה איתם. נעשה טרייד, אם אני מצטרף למלחמה נגד שני אלה. פנדון אגרשן? לא. אבל טרייד הם אולי יסכימו. טוב, אולי אני אעשה את זה. אולי במקום לתקוף אותם, אני אשתמש בזה בתור... אני אשאל מישהו אם שווה לו ואני... אוקיי. זאת פוליטיקה חכמה. לצאת למלחמה ולמצוא לזה הצדקה. להגיד שאני רוצה להגן על פונטוס. טוב, אתה בינתיים יושב פה, תעשה פה טרול. מבחינת שמחה אני חושב שבכל המקומות שלי שמחים 100%. כן. אפילו בקווקז הולכים לשמוח 100%. אוקיי, מעבירים תור. אוקיי, אני רואה שם שהצ'מפיון שיחד שעם שהם על הרמה. טוב, אני אגיד לכם מה אני הולך לעשות. אני הולך לבקש מיליטרי אקסס מהיוונים, ואני הולך להיכנס עם הגנרל השני שלי, סאמס. וביחד לא יהיה אפשר לעצור אותנו. אנחנו אמנם לא באים עם פלים מסוריה, שהבאנו נגד קווקז, אבל... אוקיי, פונטוס הפסידה, שזה בסדר. זה אומר שהכוח עכשיו של השבט הזה הוא חלש יותר. אז בואו נראה, יש מצב שזה מה שאנחנו נעשה, יש מצב שאנחנו עכשיו נצא למלחמה. זה קטע שהעמים האלה באו. בואו נראה. Your diplomat is returned to company by a famous bird. אוקיי, הפעם כן עבד. הפעם כן הצליח לנו עם פונטוס. Diplomatic mission with Pontus plus 8 treaties with the base expansions to Hayk. בסדר, טוב, הם פצועים.
פונטוס שולחת פה עוד צבא? תראו את פונטוס, המלך שלהם. טוב, אני רוצה... אני רוצה מיליטרי אקסס. My ears tingle with anticipation. הם לא ירצו מיליטרי אקסס. Ready for orders. טוב, בוא, אני חושב שמה שאני אעשה זה ככה. אני חושב שקודם כל אני רוצה לשפר את הצבא שלי, אז קמפיין מאפ מובמנט זה תמיד טוב, אבל בוא נראה. מלא טאק סקיל פור זה, יופי, בסדר, בסדר. בוא נראה איך סאמס מבחינת זה. יש לו פה פלוס 3 שמורה לאול יוניט ומינוס 8 אנדר סיג', נחמד. attrition and loses when under sheet, זה כבר מה שיש לי. אוקיי, פה יש לי מורל for all cover units, זה נחמד, אבל בוא נראה אם אני יכול לקבל משהו נוסף כאן. מורל for all cover units, זה מה שיש. מורל for all cover units, גם זה? כן. אוקיי, זה מה שאנחנו נשאיר. מורל for all elephant unit, קטע שיש לי את זה. armor for all unit. זה לך. אוקיי, זה לסאמס. לך, ניתן להם עכשיו כאן יועצים, אני רוצה לשפר אותם כמה שיותר שיהיו הכי אפקטיביים. אני חושב שגם לך אני אתן בדיוק אותו דבר. ניתן לך את זה. וניתן לך מורל for all cover units. כן, בהחלט אני אתן לו את זה. horse trainer או master of horse. זה קטע שזה שני דברים שונים, אבל זה נותן בדיוק את אותם דברים. Master of Horse. ולא ניתן לך מרסנרי, כי כבר אתה לא צריך מרסנרי. מצד שני, אין משהו אחר שיכול... להתאים לך יותר. סבבה. אז שניהם די מוכנים. אני חושב שאני אתחיל לצעוד, אבל אני לא אצעד מכאן. אני אצעד בתוך השטח שלי. אני חושב שאני אבוא מפה. אני אקח את הזמן. מה שאני כן יכול לעשות, באמת אני יכול לעשות רייד. בוא נעשה רייד, כי הם לא יכולים לעשות לי כלום. זה לא נותן לי הרבה כסף. טוב, נשלח עם מיזרי. ונשפר כאן את האזור הזה. טוב, אני בדיוק על הקסקס כאן מבחינת אוכל, אבל בסדר. סבבה, אנחנו ממשיכים. האמת שאני קצת חושב שעשיתי טעות, אני קצת כועס על עצמי שלקח את הכוחות שלי מזרחה ולא דרך היוונים, אני חושב שהיה חכם יותר לבוא מכאן. אבל, טוב, אנחנו נשארים כאן בגבולות שלי בינתיים, אז בסדר. בוא נראה, אני רואה שפונטוס גם שולח הצבא. כי הקטע זה שאני יודע שאם אני אשלח את הכוח הזה עכשיו שיתקוף את הברברים האלה כאן, את הסיקטים, אני יודע שאני אנצח, אבל אני לא בטוח שעדיין נשאר לי כוח כך לקחת את הסטלמנט. ואני בהחלט רוצה לקחת את הסטלמנט, אז בואו נראה. טוב, אני רואה שהיוונים האלה מתקרבים. לא, אני עשיתי טעות שלא נכנסתי עם הצבא השני, אבל בסדר. אוקיי, ready to command. מי ready to command? יש פה איזה מישהו שהתבגר מספיק? אין לי מושג מי ready to command. אוקיי.
command. בוא נכניס אותו מפה. Advance. Journey completed. טוב. בוא נראה, הצבא הזה יש להם כוח בסדר, אלה יחידות נחמדות, זה יחידה ממש טובה, גריק הופלייטס. וואלה, ואיפה הכוחות שלהם? יכול להיות שאני כבר צריך עכשיו להיכנס. אוקיי, אני חושב שאני אכנס עכשיו. בוא נקווה לטוב. בוא ננסה גם לשחות איזושהי עסקה עם פונטוס, לצאת למלחמה. אז בוא נראה מה פונטוס אומרת. פונטוס, אני רוצה איתכם טרייד בתמורה לזה שאני פותח למלחמה עם שני אלה. הוא לא מסכים? אני אפילו אציע לך כסף לזה. אופר, אציע לך נגיד 3,000 ש... הוא כבר זה ממש הסכים. אציע לך 2,400, הוא יסכים 2,200. אוקיי, זה הכל. אוקיי, עשינו כאן, הוצאנו פה עסקת טרייד עם פונטוס, שזה מצוין לנו. עכשיו אנחנו נכנסים למלחמה, חברים. אוקיי, אנחנו מצליחים את זה ממש בקלות. ממש ממש בקלות. אוקיי, אנחנו אפילו נעשה כאן את אוטו-ריזולב. לא הייתי אפילו צריך את הצבא השני. אני פה עם יחידות מטורפות לשהם, כן? זה לא שאני מופתע. פשוט הקווקזים האלה השאירו בי טראומה שאני צריך להביא את כל העולם. טוב, אנחנו נעשה אינסלייב, זה בטוח. שהם על הרמה. מלאת הכפור אול קאברי. כן, למה לא? ארמור פור אול יוניט, כן. אוקיי. זה הכל. ולכם אני אעשה סאבג'גייט. זהו חברים, פיס נגושייטד, אימפיריום, ויש לי פה בעצם, אני שולט כרגע על כל מחוז קווקז בצורה לא ישירה, ולכן אני יכול לתת פה אדיקט. חברים, עשינו את זה, זה היה קל יותר ממה שחשבתי, מצוין. הכוחות של שעה הם במצב מצוין. הכל טוב, שיים על הרמה. בונוס with all factions, cultural, זה לא. למרות שזה יכול להיות נחמד, master of starcraft, אבל בוא נעשה אותו אפילו גנרל עוד יותר חזק, או אולי אפילו משהו שיכול לעזור לי לגרוות. בוא נראה אם יכול להיות דבר כזה, משהו שיכול לעזור לי. זה מבחינת צבא כן יכול להיות נחמד. Allowed improvement intellectual character. Allow for the improvement of the intellectual character trait. אולי זה אני, אולי אני אעשה את זה. בוא נראה מה עוד. אין איזשהו משהו ספציפי אני רואה כאן שיכול לעזור לגרוות. זה קטע. חשבתי שכמעט בכל דבר יש איזה משהו שיעזור לגרוות. טוב, נעשה אותו פשוט, נתן לו את זה, ונעשה אותו, גנרל טוב יותר. אבל בינתיים נשים אותו פה. אוקיי. שהם, אנחנו נחזיר אותך. יש לו כמה יחידות כאן ברמה 5, כל הכבוד, צבא מאומן. אוקיי, אז אני מלחמה עכשיו רק בעצם עם העם הברברי ההוא שם בצפון. ויש סיכוי שהם ירצו פיס אם אני אציע להם פיס. באמת שאין לי בעיה להציע להם פיס. איך האלה שלידי? איך הם איתי? הם גם במלחמה עם הברברים. אני אציע לברברים פיס. הם הסכימו. מצוין. יפה מאוד. חבר'ה, אני זכיתי פה מכל מה שזה. אני גם קיבלתי את הסטלמנט הזה, גם עם תחתיי, גם קיבלתי פיס עם הברברים שם בצפון. כשהברברים בצפון עדיין במלחמה עם היוונים, אז ניתן להם להתקוטט. וזה הכל. כל הכבוד לארמניה. עשינו טוב. עשינו טוב לממלכה. אוקיי? עם הכוח הזה אני אחזור אותו, אני אקח אותו לאזור חורון. את שהם אנחנו נשאיר באזור קווקז. בסך הכל בסדר. בוא נראה איזה אדיקט אני יכול לעשות.
אז פה אני עושה אדיקט. האמת שאני עושה כאן אדיקט של growth בעיר בירה. שזה טוב, אם אני עדיין שורד עם זה. אז נשאיר את הגרוס. ופה, גם הייתי שמח לגרוס. אבל בינתיים אני רואה שזאת לא אופציה, אנחנו נעשה טקס, אני חושב. Foreign customs. פה זה גרוס בצורה אחרת. Empire owning faction culture influence. פלוס 4 public order. גרוף פלוס 2, נו, בסדר. גם פה אנחנו נעשה משהו שקשור לגרוף. אוקיי, בסדר. בסדר גמור. אנחנו די מתפנקים לנו. אני מרגיש שאני מנהל את הממלכה שלי בצורה חכמה. הצבאות חזקים. ויצאתי פה מורווח מכל הסיטואציה. עכשיו אנחנו כן רוצים להשאיר את שהם פה באזור, כי היוונים, זה שהם תחתיי, זה לא אומר שהם אוהבים אותי. אז נשמור את שהם פה קרוב, שייתן ככה, ייתן את ההשגחה שלו עד שהם יירגעו. אין ספק שהרוב במחוז הזה הם קווקזים, שזה הגיוני לגמרי. אבל מניח שבכל עיר יש אוכלוסייה קצת שונה. אני בטוח שבעיר בירה יש המון קווקזים, ובגבלה יש הרבה קווקזים, ופה יש פחות. פה זה יוונים כבר הרבה זמן. אוקיי, מישן סקסספול. בסדר, קיבלנו טרז'רי. מינטיין 60 יוניטס אין טוטל, לא נראה לי. אוקיי. בואו נחזור. אז שם יש צבא איכותי ביותר. אוקיי, אותך אנחנו ניקח לחורון. סבבה. בסדר גמור. בסדר. אני חושב שאין יותר מה לעשות בקטע הזה. אני חושב שאנחנו ממש נהנים פה איזה תקופה כזאת של סגסוג. גם פוליטי, סך הכל. זה העם ששחררתי? איפה העם? מה קרה באזור הזה של... לא, הם נפלו, העם הזה ששחררתי נפלו לחבר'ה האלה. כל הצפון חוגג בנומידים, כן? כל הצפון זה נומידים. אין יותר יוונים בצפון, באזור הזה. היוונים הכי צפוניים זה היוונים שאני שולט עליהם. אז צריך להיזהר מהצפון, כל הברברים שם. אוקיי, אנחנו ממשיכים. מי על הרמה ולא קיבל? והן? אנחנו אמרנו שאנחנו רוצים ללכת לכיוון הגרוס, אז אנחנו הולכים לשם. אוקיי. אז חברים, תכתבו לי בתגובות למטה, מה דעתכם? אם אתם נהנים מהסדרה, אם אתם רוצים להמשיך אותה, אם אתם רוצים סדרה חדשה, אולי עם עם אחר. אין סוף אופציות. אז באמת תרגישו חופשי, אפשר גם לשחק במשחק אחר. אבל נראה לי שאת הקמפיין שלנו עם ארמניה, אנחנו נראה איך דברים יסתדרו, אני אעביר פה עוד איזה ככה, אולי איזה פרק אחד או שניים ככה, רק לראות שדברים מתפתחים כסדרם, אבל סך הכל, עושה רושם שדי ביססתי את עצמי. אני שולט בכל קווקז, היוונים מאוד מאוד אוהבים אותי, אני לא במלחמה עם אף אחד, חוץ מהיוונים האלה, כן, היוונים האלה ממש לא אוהבים אותי, אבל הם תחתיי. היוונים שלא אוהבים אותי זה היוונים שהם
תחתיי מבחינת... מבחינת שהם כפופים אליי. אולי אני אציע לך קצת כסף? נגיד 6,000? לא, אני אציע לכם יותר. ממש שונא אותי. אוקיי. אני לא אשלם לך יותר מ-9,000, לפחות לא בינתיים. אתה רוצה לפתוח נגדי מלחמה? תרגיש בנוח? your command. Okay. Make haste, men. פטרול. איך אנחנו פה מבחינת צבא? מצוין. סטרפל קפיטל. Okay. אנחנו יכולים להמשיך. אז היוונים שהם תחתיי שלחו כוח. ואני מניח שהכוח הזה הוא סתם ככה כדי להתגרות. בעיקרון מי ששולט פה זה מרד, כן? אז אני לא יודע מה ההיסטוריה בדיוק של האזור הזה, אבל כנראה שמישהו כבש אותם, היה מרד שכבש את זה חזרה, ואז המרד הזה עשה את השלום שם עם ה... ממש כל הכבוד להם שהם כאלה חכמים לעשות שלום עם, ה... עם הסיקטים שם. זאת הדרך היחידה שלהם הייתה לשרוד. אבל אז כשאני התערבתי, הופה, הם שימו את הטרייד, הם ביטלו את הטרייד, היוונים האלה. יכול להיות שהם לא אוהבים אותי על מה שעשיתי שם. שלקח אותם ש... שכפופים אליי. אבל בסדר, אם למישהו יש בעיה, הם יכולים לנסות... אנשים יכולים לנסות לאיים עליי. אני פה, ארמניה פה, חזקה. כל כך חזקה שכבר אני חשבתי פה שאני יכול לסיים את הפרק, אבל אם לא, אז בכיף, אני אשאר. אם אתם יכולים עוד לאתגר אותי? בוא נראה מי לא אוהבים אותי. אז סך הכל הקווקזים והיוונים סך הכל בסדר איתי. מי שממש לא אוהבים אותי זה הסיקטים פה. פרגמון הם בסדר איתי. אבל כאן השנאה העיקרית. אז בוא נשלח לשם את ה... בוא נשלח לשם את הספיי שלי. נגנוב מהם קצת אוכל. אוקיי. נעביר לכאן את הכוח הזה. כאן אנחנו נעשה פטרול, זה הכל. אוקיי. זה הכל, סך הכל דברים בשליטה. מה שכן, אנחנו בבעיה מאוד רצינית של אוכל. זה בהחלט מרגיז. אוקיי, פתרנו את זה לבינתיים, זה כן עולה לנו הרבה כסף, אבל בסדר, שורדים. ובקרוב אני כן רוצה להציע ליוונים איזשהו משהו, כי אני כן רוצה לעשות טרייד איתם. אם אני לא עושה טרייד עם השכנים שלי, החיצונים, לפחות אני אעשה טרייד עם הם אלה שכפופים אליי. אוקיי. זה כיף להיות מעצמה. אף אחד לא יכול להתעסק איתך. מקסימום שהם יכולים לעשות זה לבטל איתך את הטרייד. אבל הם בחיים לא יפתחו נגדך מלחמה.
תראה את פונטוס, פונטוס שולחים כוח רחוק רחוק. אוקיי. עכשיו אם אנחנו נעשה קאברי, נביא קאברי חזקים יותר. גוורנר שלנו על הרמה. אוקיי, מה אני יכול לעשות כדי לעשות כאן Estate of the King? אני רוצה לבנות את מחוז המלך בטושפה. אני רוצה שטושפה תהיה גדולה ורצינית. בשביל זה אני צריך לחקור את זה. נו, בסדר, זה ייתן לי כל מיני מבנים ואז ייתן לי את זה. ואז אני אוכל יותר לעבוד גם על... אני אוכל לעבוד על growth יותר. אוקיי, עכשיו בוא נראה מה אני יכול לעשות כאן עם היוונים האלה. הם בטח עדיין ממש ממש שונאים אותי, כן, בטירוף. You have my attention. Speak and try to do it well, for diplomacy is always boring when done. אוף, לא. Your deceitful merchants can stay out of our lands and markets. תן לך את זה וטרייד. מרגיש שאם אני אתן לך, זה כן עולה לי הרבה כסף, אבל אני חושב שזה שווה את זה. אני חושב שזה שווה את זה מבחינת לבסס את עצמי קצת. וואו, הצאתי לך כרגע 16,000. Swindlers, coiners, ragamuffins, robbers, thieves, slavers, crooks, fornicators, goat molesters. Have I missed anything? וואו, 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 הוא ממש ירד עליי שם, שמעתם את זה? הוא אמר על האנשים שלי? הוא ממש שנא אותי אחרי מה שעשיתי לו. אני מבין אותו לגמרי למה, כן? אבל פעם ראשונה שאני שומע את זה. אני עושה גם משחק כזה הרבה. טוב, אנחנו ניתן לה זמן לעשות את שלו. אולי נשלח איזה דיפלומט. נשלח אותך. נשלח אותך כל הזמן, שבתקווה שאת יכולה לשפר את ה... מקסימום אם היא תמות, אין לי בעיה כי אני די שונא אותה. אז בסדר. מי שהכי אוהבים אותי זה ארדהן, וגם ארדהן כבר לא כל כך מתאים עליי. כן, ארדהן כבר לא כזה מתאים עליי. I greet you in my master's feared name. טוב, אנחנו מקווה שיהיה בסדר. קשה לשמור את את העמים האחרים נאמנים, אבל נקווה שיהיה בסדר. מה שכן, אני מאוד מרוצה סוף סוף מהצבא שלי. אני מרגיש שהצבא שלי עכשיו יכול... אתם ראיתם באיזה קלות אנחנו ניצחנו שם את הקרב? אני אפילו הייתי צריך לקחת אותו. מרגיש שהצבא שלי נותן עבודות... כרגע הוא מצדיק את קיומו. לפני כן כשנלחמתי עם הספירמינים הקפקזים, זה היה פשוט נורא. אוקיי, עם הספי שלי אני יכול כבר להתחיל לגנוב אוכל. אני צריך לעשות את זה דבר ראשון. אוקיי. הם ביטלו אותנו לגרשן. אני חושב שבקרוב מאוד אנחנו ניכנס למצב של מלחמה עם שאר היוונים. כי היוונים הבינו שעשיתי שם תרגיל מלוכלך. בוא נראה מה היחסים עם פונטוס איתי, אבל נראה לי ש... אני הולך להידרדר מאוד דיפלומטית עכשיו באזור. והייתי בטוח לרגע. דיפלומטית, בטרייד יו. איי איי איי. טוב, מאלה אנחנו גונבים. חבל שהדיפלומטיס ברטרדיו. גיב עם אופיס לבחורת שכזה. טוב. אני יכול לשלוח אנשים to educate, אבל אני מחכה לגברים. אוקיי, אנחנו ממשיכים לבנות, אנחנו ממשיכים להתפתח. כרגע אין ממש מה לעשות. אנחנו ניתן... ניתן לה זמן לעשות את שלו באמת. אנחנו יותר בסדר מבחינת אוכל. אוקיי, ממשיכים.
אני מקווה שאני כן אצליח לעשות עבודות דיפלומטיות איתם. אם לא, אני פשוט אשלח להם קצת כסף. אולי כסף יכול לשנות את דעתם. וואה. תוקפים אותם הסיקטים, והם תוקפים אותם עם כל האלייז שלהם, והם אני רוצה כזה מלחמה למען היוונים, ואני אפתיע את העולם ואני אגיד כן! אני חשבתי שהמלחמה שלי תהיה נגד היוונים, אבל המלחמה שלי היא נגד... אוקיי, כבשו את היוונים, הסיקטים כבשו את היוונים. וואה, וואה, איזה התפתחות, איזו התפתחות. אני הייתי בטוח כאן... הסיקטים לקחו את הכפר. את פאסיס. אבל הנה היוונים האלה חוזרים, ואני אצעד איתם, אני אלך איתם. הצ'יילד איז דייד. שתי ילדים מתו. וואה, שני ילדים מתו. טוב, בסדר, היא והוא. טוב, קורה. Ready for orders. On the move, my lord. I make haste, man. טוב, אז אני עכשיו מלחמה איתם. פונטוס אוהבים אותי, אתם עכשיו גם כן מחבבים אותי. אז תעשו איתי טרייד. כן, הם יסכימו לטרייד. אני רוצה טרייד. My people do not like luxury, but money is needed. I ask humbly that you give us some small amount. I'm asking for trade. You have spoken much, but little of it has been rational or clear-headed. Okay, yes, trade. Your words bring מה עם החבר'ה האלה? הם שונאים אותי? הם כבר לא תחתיי, כן? הם כבר כאילו די עצמאים. טוב, אני חושב שמלחמה עם היוונים אז כבר לא תהיה. ובואו נכניס את החבר'ה שלי. אני כן יכול להביא כאן... כאן, למה? Different reform level required. אני צריך לעשות... recruit needs will draw... אני לא יכול לעשות את זה כי... אני צריך לעשות איזה רפורמה בצבא שלי. עכשיו, הלוואי והייתי יודע איזה רפורמה. אני חושב שהרפורמות, אני יכול להעביר אותן רק פה. אז אני לא יודע אבל איזה רפורמה אני צריך לעשות כדי זה. אנחנו צריכים לבצע איזה רפורמה בצבא. אני חושב שזה רק משהו שהוא בעיקרון מדעי, זה לא שאני יכול... אני יכול לשנות את הסטרפל קינגדום לסנטרלייז קינגדום. זה גם רפורמה שאני יכול לעשות, אני יכול להחליף כאן את המשטר. אבל אני לא חושב שזה העניין. אני לא חושב שזה העניין. ואני כן רוצה להישאר סטרפל קינגדום, אז כרגע זה הרבה יותר מתאים לי מבחינה... טוב. בסדר. בואו נעביר את זה. נראה מה יקרה. ותכלס היוונים האלה יכולים להאשים רק את עצמם, כן? אני לא מבין למה הם שלחו את הצבא שלהם אליי. הם באו כאילו להתעמר בי, אבל בתכלס... הם שיעור את עצמם חשופים לחלוטין. אז בעיה שלהם. בואו נראה מה יקרה. Who
טוב, אני מלחמה גם עם כל העמים הברברים האלה, כן? אני מלחמה עם כל הברברים בצפון. אני חושב שזה היה הסיבה היחידה למה פונטוס כאילו ישר ביטלו את כל הטרייד שלהם איתי וזה. הם ממש שנאו את זה שעשיתי איתם פיס. הם לא הבינו למה לקחתי את הזה ועשיתי ישר פיס. טוב, אנחנו נבוא לפה. אני קרוב ליוונים האלה, שאם בעצם יתקפו אותם, אני עומד איתם. אבל אני לגמרי מסכן את שהם. אני רוצה military access. The blessing of the Olympians upon you. What then do your noble people desire of us? Military access? קצת payment אני אתן לך. אני אתן לך 5,000. לא, לא צריך. עכשיו אני רוצה רגע לבדוק משהו. אם נגיד יש לי את העם הזה. נגיד אני רוצה לשלוח לארדן. הם כרגע אוהבים אותי 46. אם אני כרגע בא לארדן, ואני נותן לארדן מתנה, אני נותן להם 5,000, שזה מתנה חמודה. נותן להם 2,500. קיבלתם. כמה הם אוהבים אותי עכשיו? כמה אוהבים אותי עכשיו? 65. אוקיי, עכשיו אני רוצה רגע לבדוק אם אני יכול אפילו להעלות את זה עוד. מ-65, אני אתן לכם 2,300. ועכשיו הם אוהבים אותי? עכשיו זה נשאר אותו הדבר. הבנתי. פונטוס אוהבים אותי. טרנספוס אוהבים אותי. בוא ניתן מתנות גם לפונטוס וליוונים האלה. אני רוצה שהם יאהבו אותי. שלום. בוא לא נגזים. אני רק באתי לחלק מתנות. Greetings, honored guest. I serve as my people's ears and... You speak with wisdom and grace. אוקיי, בוא נראה כמה עכשיו הם אוהבים אותי, אותם factions. אם אני רוצה לשלוח, 65, 64, 66, מאוד מאוד אוהבים אותי פונטוס ואלה. אוקיי, אז מסתבר שמתנות זה דבר שהוא מאוד מאוד עוזר. אוקיי, אז שהם פה, מחכה. בסדר. עוד פעם, אני רק רציתי לבדוק... אופה! פה אני יכול להתרחב. וואו, יש פה רוב קלטי, אתם קולטים את זה? בכל אופן, אני צריך דחוף... אני צריך דחוף אוכל, אז אנחנו נבנה פה בית של אוכל, שזה מצוין. מה עם לשפר פה? זה גם משהו שאני ארצה לעשות בקרוב. טוב, בואו נמשיך חברים. אני רוצה, תוך כדי שאנחנו מעבירים כאן את התור, אני רוצה כאן לברר. לגבי הרפורם, אז אני שואל פה עכשיו. אני שואל, אני אומר להם, אני משחק בתור ארמניה, ואני מבקש יחידות infantry מסוימות, וזה מבקש ממני רפורם, וכאילו מה הקטע, איך פותרים את זה? בוא נראה. Some infantry units, but it is asking to perform to make reforms. Which reforms and how? Okay. אני רואה שהיוונים האחרים לקחו את זה. שיט, זה הכי רע לי. זה הכי רע לי. היוונים האלה, טרספזוס, לקחו את זה. הרגע חילקתי למתנות. יא אללה. טוב, אני אגיד לכם מה אני אעשה. אני משאיר את הכוח הזה פה, ואני אעשה... רגע, שנייה אחת.
זו רק רציתי ככה תמונה. אני לא אעזור להם להגן על העיר הזאת. אני אחכה פה. אני אחכה פה. אני חוזר חזרה. לא, אני אשאר פה בהישג יד כזה. נגיד כאן. ואני אעשה פטרול. זה הכל. אין עוד איזשהו משהו ספציפי שאני רוצה לעשות. אוקיי, חברים. אנחנו קרובים לסיום הפרק. מה שאני כן רוצה לומר זה שחזרנו קצת אחורה, אנחנו כרגע לא שולטים בכל מחוז קווקז כשהיוונים האלה שולטים כאן, ואנחנו צריכים לדאוג שיהיו פה בעיות. אז האמת שאני עושה טעות שאני עושה שם פטרול, צריך לברוח משם. אני רוצה שכן יהיה להם שם מרידות, אני רוצה שיהיה להם שם בעיות, אז אני אעשה שם ריידינג. אני אעשה שם ריידינג, זה נראה לי הכי טוב. אני אדאג שיהיה שם אינסטביליטי. ארדהן שולחים כוח לעזור לי כמלחמה נגד השבטים הברברים, שזה מאוד חמוד ונחמד מצידם. אני לא רוצה שארדהן ילחמו לבד. אוקיי, בנינו קנט, שזה סבבה. נעשה פה פארם. סבבה. עכשיו פה, אם אני עושה ריידינג, זה נותן פלוס מינוס 12 פאבליק אורדר, שזה מצוין. אופה, הם הפסידו פה. אני רואה כאן שהייקינג שלהם, אז הם כן ייקחו את העיר, אבל אני לא רוצה שהם ייקחו את העיר לגמרי. אז... נחכה פה, נחכה פה, ופשוט נחכה פה. אוקיי, זהו, אין פה מה להמשיך, אני בונה, אני עושה את מה שצריך. כן הייתי שמח ש... מה אני כרגע עושה? כן, כדי שאני אוכל להביא. אוקיי, אנחנו ממשיכים. אני מחכה לרגע שהסיקטים פה ייקחו את העיר. ברגע שהם ייקחו את העיר אני אוכל לקחת אותה חזרה מהם, ואז אני אכל את המחוז. זאת תהיה האופציה הכי טובה. הם רוצים non-aggression pact, בכיף. אין לי שום בעיה עם non-aggression pact עם... לקחו את העיר ועשו ליברייט לעם הזה. וואה, איזה שינויים, איזה שינויים. אוקיי, אז העם היווני הזה, כנראה שהסיקטים הם שחררו אותו. וזה נראה שאני לא במלחמה איתם כאילו. אני כן בטח עדיין מלחמה עם הסיקטים, אני לא במלחמה עם העם הזה. שעשו לו ליברייט. אוף, אני רואה כאן עוד סיקטים שם. בוא נראה מה קורה פה. אוקיי, ליברייטד, אז יש לנו כאן את קהוליס, וקהוליס הם מבחינה פוליטית בשלום איתם, כי הם עשו להם ליברייט, בסדר. אני יכול להתמודד עם העם הזה, עם טניס אני במלחמה? אני לא, אני רק במלחמה עם סיקטיה. אוקיי, אז אני בא עם הכוח שלי לכאן. Ready for battle. וחבר'ה, פה אין כוח ששומר על טרפסוס, ויש מצב שאני כן ארצה ככה לגנוב את זה מהיוונים, ותהיה אופציה טובה. אבל בוא נחכה רגע. אוי, יש פה עוד כוח די גדול של סיקטים. טוב, אני אכנס עם הכוח שלי.
אני לא צריך להבין, לא מרגיש שאני צריך מרסנריז, אני פשוט אצרף אותם לפה. זה הכל. אוקיי. מסכנים מי שחי שם בשטח הזה, אבל... מה לעשות? זה התקופה, זה מלחמות של יוונים, ארמנים וברברים. אוקיי. וואי וואי, הרבה סיקטים. הרבה סיקטים. זה לא יהיה קרב קל. הפרק הבא יהיה מאוד מאוד עסוק, מה שנקרא. אוקיי, שהם על הרמה, היאק על הרמה, אז בואו נראה. היאק זה כאן הגוורנר שלנו. תן לנו פה יותר טקס, תן לנו פה יותר כזה. שהם שלנו על הרמה. אנחנו נעשה אותו גנרל טוב. יש רק עוד מקום אחד, אז צריך לבחור בקפידה. פשוט נחזק אותו עם מה שכבר עכשיו יש לו. זאת פשוט גנרל חזק. טוב, אם אני נכנס פה זה, אני לא יודע כמה שאני אנצח, אז אנחנו... בדיוק. ואני אתקרב אליהם. אפילו אני אהיה באזור הזה של הגשר, כדי שאם יתקפו אותי, אנחנו נהיה באזור הבטוח. אוקיי, בואו נעשה כאן, לא יודע אם אפשר לעשות כאן אמבוש, אבל אתם יודעים, אפשר לעשות רייד. נכניס קצת כסף. נכון? כמה אני עשיתי לפני כן? לפני כן עשיתי 4,600. עם רייד, 5,000, יפה, כמעט 1,000. סבבה. אוקיי. אז אני חושב שבפרק הבא אנחנו ניכנס למצב של מלחמה, ממש על האזור הזה עם כל הברברים, ויש מצב שגם הברברים האלה, למרות שהם נראים קצת יוונים, אבל הברברים האלה בוודאות, אני לא יודע מה לגבי אלה, הטניס, בוא נראה מה אני חושב על טניס ומה טניס. טניס הם נראים יוונים, אבל הם ברברים בתרבות שלהם. מעניין. אוקיי. חברים, כל זה יהיה בפרק הבא, מקווה שנהניתם, תכתבו לי בתגובות אם אהבתם, מה נראה לכם שצריך, נראה שאקשן יהיה בפרק ה... כבר מהפרקים הבאים אתם יכולים לצפות להרבה מלחמות, בדרך כלל אתם יודעים איך זה, יש פרקים יסיים שמתרכזים בבנייה ופתאום יש פרקים ממש אינטנסיביים שקשורים למלחמה ולכיבושים, אז נראה לי שעכשיו זה מתחיל. עד עכשיו זה היה קצת כזה משחקים בינינו אחד לשני, אבל עכשיו ממש יש כאן שני צבאות רציניים שעומדים, עם שני צבאות רציניים שלי שעומדים, והחזק ינצח. אז חברים, אם עדיין לא עשיתם, לייק לסרטון, סאבסקרייב לערוץ, וניפגש בפרקים הבאים. יאללה, ביי!